ברוכים הבאים, ונעים שהתכנסתם באולם שכולנו ביחד, כי תכף נדבר גם על האפשרויות לעשות את זה שאנחנו לא ביחד, שזה הולך להיות מרכז יום העיון היום. אני ארנון רולניק, וזה דוקטור חיים ויינברג. גם הוא דוקטור. והאמת היא שאנחנו מכירים הרבה שנים גם בענייני אינטרנט, ואולי זה עוד יתבהר לנו בהמשך. אבל כיוון שאנחנו כבר באיחור, אז אני אתחיל באיזה מילות פתיחה לכנס עצמו. אחר כך אני אגיד כמה מילים באמת על הקשר של חיים ושלי, וחיים יציג את המרצים ונצא לדרך. טוב, רציתי להתחיל כבר בצורה פרובוקטיבית משהו. מה אתם אומרים? אחד הדברים שידובר כאן זה האם הגוף נוכח בטיפול מרחוק. אז נדמה לי ש... זה נוכח. אפשר לשאול, האם המטפל הזה שמצד ימין, מי שלא מבין, המטפל הוא מצד ימין, אז אפשר לשאול, האם המטפל שמצד ימין, למה הוא נתן לטיפול ללכת ככה? אבל אני חושב שיש פה איזושהי הדגמה שהשאלה היא לא כל כך פשוטה. אבל קודם כל אני רוצה לגעת בשאלה שרוב עמיתיי הפסיכולוגים, ויש פה אני מבין גם מתחומים אחרים, יעסקו בה, האם זה בסדר? האם את הדבר הקדוש הזה שנקרא טיפול, אנחנו נפקיר בידיו או בידיה של הטכנולוגיה? אנחנו עוסקים הרי בדבר הרגיש ביותר של הנפש האנושית, אני אפילו לפעמים חושב שלפני טיפול אני צריך להתפלל, לא למדתי להתפלל, אבל זה נראה לי רעיון לא רע. והאפשרות שטכנולוגיה ווידאו יהיו מעורבים בתהליך נראה באמת חילול הקודש, אבל למזלי, אתמול קיבלתי אישור. יש פה אפילו... יש פה אפילו וידאו שאנחנו נשמע רק את חלקו. על אותנו, אפשר הנחה. אנשים שהם עושים. כן. או שהם עושים. חיים לשיקולך. אז אני רואה שלא שומעים אותו כל כך טוב, וזה קצת חבל. לראות את התפילה, שידור ישיר לבית כנסת. מי יעזור לנו עם הטכנולוגיה? דבר אחד זה האור, דבר שני זה הוויס, שאנחנו נצטרך אותו די הרבה. זה נקרא תפילה מציבור. אוקיי, מה שהוא אומר, הוא הבן של, הוא הבן של הרב, אבל הוא כבר בעצמו, נדמה לי רב ראשי אם אני לא טועה, והוא אומר שאם אתה חייל או חולה, הכל נורא חלש, כשאני רוצה להשמיע וידאו, אז את הרב לא שמענו, אז אני רוצה שאת הבאים נשמע. תעלו, תעלו, רגע. תבין, שינסה לסדר את השאר. אבל לנו יש גם רבנית. הרבנית שלנו זה שרי טרקל, שלצערי הרבה מהאנשי המקצוע בארץ לא מכירים אותה. פסיכואנליטיקאית מבוסטון, שהיא הייתה מאוהבת בענייני מחשבים. היא דיברה על זה שהמחשב הוא ה-second self שלנו. על אותנו, בדבר הנחה. זה עדיין חלש, אבל בואו נראה בווידאו שאני חבל, חבל שניקח את הזמן על זה. שרי טרקל בשנים האחרונות, אני אתקדם, שרי טרקל כתבה הרבה ספרים, אני מציג כאן רק אחד הספרים נקרא Reclaiming Conversation, היא מתנגדת לכל מה שקשור בטכנולוגיה, בטקסטים, היא רוצה דיבור ויש לה בג'ורנל, איזה ג'ורנל זה אתה זוכר? של גרופ פסיכותרפי, לא? יש לה מאמר שבו היא אומרת, לא מוכנה לטיפול מרחוק. בואו נחזור לפסיכואנליזה הישנה. חיים ואני... Psychoanalytic inquiries. תודה. חיים ואני... בוא. על אותנו, בדבר הנחה. בואו נניח שהוא חלש. אני פשוט לא רוצה שניקח את הזמן לזה. או שיש לו טיפול במיטה, או שיש לו כסף הגלים, כל מיני סיבות. כדאי לראות במצגות הבאות, לא? כן. אז העמדה, הפוזיציה של חיים ושלי היא לא כל כך דיכוטומית, ואנחנו מציעים להיזהר משני סוגים?
שתי עמדות שכדאי להיזהר ממנה. עמדה אחת, שהיא עמדה של הרבה מהקולגות שלנו, יש לנו קבוצת דיון שדנה מדי פעם גם בשאלות של טיפול מרחוק, וכשחיים ואני לרגע משמיעים איזה קול בעניין של כדאי לחשוב על זה, אז זה לא פסיכותרפיה. תגידו שזה כל מה שאתם רוצים, זה לא טיפול, זה לא בסדר. אז יש לא מעט אנשים שבעמדה הזאת, ויש גם עמדה שמטרידה אותי לא פחות, זה העמדה של אלה שאומרים, מה הסיפור? באים, מתחברים, עושים טיפול. אנחנו ננסה בכנס הזה להראות שזה יותר מורכב. חיים ינסה לטעון שזה בכלל דורש תיאוריה אחרת. אני אנסה לראות איך תיאוריות קיימות כן יכולות לעזור לנו בהבנה. טוב, כאן כבר יש איזושהי תקלה ב... מה שרציתי כאן להראות שעבורי, לא רואים את זה, השקף התבלבל, עבורי השאלה הזאת של טכנולוגיה ופסיכולוגיה מלווה אותי מתחילת שנות ה-90. מי שיודע, לפעמים השם שלי נקשר לטובתי או שלא בטובתי עם ביו-פידבק. ביו-פידבק, הפנטזיה של הביו-פידבק זה we can fix everything. יש לנו את הטכנולוגיה, עם הטכנולוגיה נתקן הכל. אני בדיוק, בדיוק ברגע זה. אני ארנון רולניק, אני פסיכולוג קליני, ואני מספר על ההיסטוריה שלי. האמת היא שרציתי לספר עוד משהו. רציתי לספר שאבא שלי היה מסגר, אני לא צוחק, ומהמקום הזה אני נורא אוהב טכנולוגיה. חיים הוא מהנדס, אבל הוא ברח מהטכנולוגיה. כמעט. אז מה שרציתי להגיד זה שאני עוסק בשנים בשאלות של שילוב טכנולוגיה עם טיפול. לא ניכנס כרגע למה שהשקף הזה רצה להגיד, אבל דבר אחד רצינו לראות האם ביו-פידבק לבד מספיק? לא. האם CBT, תוכנה שעושה CBT בלי אדם מספיק? לא. האם Just Virtual Reality Therapy, כן, טיפול עם מציאות מדומה מספיק? לדעתי לא. אני חושב שאנחנו תמיד צריכים את האדם, ובא הטיפול מרחוק ומשאיר את האדם עם הטכנולוגיה. אגב, העובדה שיש תקלה טכנולוגית, זה הקשר בין תוכן לתהליך. משום שזה מה שקורה הרי אונליין, יש לנו הרבה תקלות טכנולוגיות, ואנחנו צריכים להתמודד איתן. אז תודה שהדגמת לנו. כן. אני מקווה שזאת התקלה האחרונה. אני למשל עכשיו במתח, לא כל כך בגלל שאנחנו נעבור טוב, כי אתם פה, בתשע בלילה אני צריך להיות בקליניקה שלי עם עוד 20 איש לוובינר מרחוק עם פסיכואנליטיקאית בניו יורק. ומשם אני חושש שזה לא יעבוד כל כך. אז זה אני גם מתנצל שאני בכל זאת אעמוד על הזמנים שלנו. אוקיי, אבל חשבתי... לא. חשבתי שאומנם הכנס הוא לטיפול מרחוק, אבל מן הראוי לחגוג גם את הרגע הזה שאולי הספר הראשון של טיפול מרחוק יוצא, או ענייני אינטרנט, זה לא רק טיפול מרחוק. הספר הזה כבר יצא באנגלית, ועכשיו בשעה טובה הוא עובר לעברית. לפני שאני מסיים, אני רוצה להדגים לכם משהו, שאיתו תחשבו ככה על כמה, האם אפשר לעשות העברה מהעולם מרחוק לעולם מקרוב. מה? היא ביקשה שאני לא אגיד שמות. בואי נשים את היד, כן. אוקיי, זה מרגיש קצת כאילו נוגע? אוקיי, עכשיו בואי נעלה את זה קצת למעלה. עוד קצת. עוד קצת. עכשיו בואי נשחק משחק של כאילו כפות כאלה. אוקיי. אז זה כבר עושה חלק מה שרציתי. אוקיי. אני חושב שבמהלך ההרצאות אתם תשאלו את עצמכם האם אפשר איכשהו לקרב את המרחוק הזה, האם אפשר איכשהו לקחת מחוויות שאנחנו מכירים ב... תן לי כפה. מהדבר הזה, האם אפשר לקחת את זה גם לעולם הווירטואלי, ואני מזמין אותך חיים לעשות את הפתיחה שלך ואחר כך כבר תמשיך. הפתיחה שלי זה כבר עם ההרצאה שלי, אבל...